הילד מתקשה, הפתרון בידיים שלך. הערכה של נבי. הערכה המושלמת לגמילה קלה מחיתולים. גמילה מחיתולים זה כיף! הערכה כוללת מדריך להורים, ספר ילדים וצעצוע המחשה. מדריך הכנה להורים, כדי שתדעי בדיוק מה צריך לעשות. הספר לוקח אותך צעד אחר צעד עד לגמילה מושלמת ביום ובלילה. הספר כולל פרק אתגרים בגמילה עם כל הפתרונות לקשיים הנפוצים. ספר ילדים, כדי שהילד שלך ידע בדיוק מה צריך לעשות. הספר, נבי אומר די בטיטול, מלמד את הילד לעשות בשירותים. נבי נפרד מהטיטול והולך לעשות בשירותים. כשהוא מרגיש שהוא צריך, הוא מיד רץ לשירותים. וגם כשהוא מפספס, הוא יודע בדיוק מה צריך לעשות. הספר עשוי מכריכה קשה וטיפולים מנתיה לשמירה לאורך זמן. צעצוע המחשה, כדי להמחיש, לשחק וליהנות ביחד. צעצוע המחשה כולל שתי מוצרים, גם נבי האהוב מהספר וגם אסלה חמודה. לוחצים על הכפתור והמים יורדים. כל הילדים מחכים כבר לעשות בשירותים. נבי הארנב המוצץ מהספר, שמים אותו על התיק והוא מזכיר ללכת לשירותים.